ערב טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים למפגש השני שלנו בסדרה מדברים על מדע במאה ה-21, סדרת מפגשים בהנחיית אורן הרמן, והערב יש לנו את הכבוד לארח בסדרה את אורן הרמן. אורן במפגש הקודם כשהוא הציג פרופסור ירון אזרחי סיפר על הילדות שלו ועל איך פה בירושלים הוא שיחק עם הילדים של ירון וככה הוא הכיר את ירון. אז אני חוזר לאותו הקשר קצת לילדות הזאת ועוד פרט בילדות של אורן הרמן זה שהוא הוגדר על ידי לא פחות מאשר הניו יורק ניוזדיי כ-The Little Israeli Magician. פדיחה אורן עליי, כי הוא היה שחקן כדורגל מצטיין והעיתון סיקר את זה. אז אורן בינתיים מאז שהוא ילדותו הוא התקדם די הרבה, הוא למד היסטוריה וביולוגיה בתארים הראשונים שלו, סיים דוקטורט באוקספורד, פוסט דוקטורט בהרווארד, התמחה ונהיה מומחה בעל שם עולמי להיסטוריה של המדע ובאופן ספציפי להיסטוריה של הביולוגיה. למד הרבה אבל נשאר שני דברים, קוסם, תכף אני אסביר למה, ומשהו אני חושב חשוב מאוד לענייננו, הוא לא איבד כמו רבים מהאקדמיים, הוא לא איבד את חוש המשחק, את ה-playfulness, את המשחקיות ש הרבה אקדמאים מאבדים לאורך הדרך. היום פרופסור אורן הרמן הוא ראש התוכנית הבינחומית למדע, טכנולוגיה וחברה באוניברסיטת בר אילן. הוא פרסם שורה ארוכה של ספרים בהוצאות המכובדות ביותר. אני אזכיר רק את חלקם: Dreamers, Visionaries and Revolutionaries in the Life Sciences, Handbook of the Historiography of Biology, The Man Who Invented the Chromosome, Outsider Scientists, Routes to Innovation in Biology. ספר, אחד הספרים האחרונים שלו גם תורגם לעברית, מחיר האלטרואיזם, ג'ורג' פרייס והחיפוש אחר מקורות טוב הלב, שזכה גם בפרס מטעם הלוס אנג'לס טיים בוק, לוס אנג'לס טיימס, בפרס הספר הטוב לשנת 2010, וגם הוזכר על ידי הניו יורק טיימס כאחד הספרים הראויים של השנה. העבודה של אורן היא עבודה מאוד רצינית בהיסטוריה של הביולוגיה, אבל היא גם כזו שמתקשרת ומאתגרת את הקהל הרחב. בנוסף לכתיבה האקדמית שלו, הוא גם יצר במשותף את הסדרה הדוקומנטרית אז הרצל אמר, שעסקה בשינויים בזהות התרבותית בישראל והייתה מועמדת לפרס אוסקר. הוא כותב קבוע לניו יורק רפובליק, לניו יורק טיימס ולעוד כתבי עת רבים וטובים בעולם. אורן הוא גם עמית מחקר בכיר במכון ון ליר וחבר, ואני לא יכול לחשוב על מי שיותר מתאים ממנו להוביל את הסדרה הזאת על מדברים מדע, גם על ניסיון לדבר על מדע עם קהל רחב וגם על הרפלקטיביות, על השאלה איך עושים את הדבר הזה, איך עושים אותו טוב. אני חושב שאורן הוא לא רק מומחה בתחום הזה, אלא בעצם גם מצליח לעשות קסמים. ואני כמעט איחרתי לערב, כי התחלתי לקרוא, הוא נתן לי מבט ראשון לספר החדש שלו, שעליו הוא ידבר גם היום, ספר שנקרא Evolution, 15 Myths That Explain Our World, והספר הזה ממש כובש בקסמיו. אז אורן. תודה רבה לשי על המילים החמות ותודה לכל הקהל שבאתם. אוקיי, אני חושב שאפשר להוריד קצת את האור שנוכל לראות את המצגת, ובואו נקפוץ ישר פנימה. הבורא הגדול ויריקוצ'ה עלה מאגם טיטיקקה
בעידן האפלה להביא את האור. ראשית יצר את השמש, הירח והכוכבים, אז הפיח רוח באבנים ויצר את בני האדם. אך בני האדם היו ענקים חסרי מוח, ועד מהרה מאס בהם. הוא החריב במבול את העולם שברא ויצר את בני האדם שוב, הפעם מאבנים קטנות יותר. לבסוף נעלם מעבר לאוקיינוס השקט, בהולכו על פני המים, ולעולם לא שב עוד. אך בני האינקה האמינו שהוא משוטט לעתים על פני האדמה, מחופש לקבצן, מלמד את האנשים את סודות התרבות ומקונן על מצוקתה של האנושות. מה פירוש? תלוי את מי שואלים. עבור הפילוסוף, מיתוסים הם אלגוריות לאמיתות פילוסופיות. עבור ההיסטוריון, מיתוסים הם סילופים של אמיתות היסטוריות. עבור הפסיכולוג, מיתוסים משקפים את העמוקים שבפחדנו. למורה המוסר הם נותנים מצפן, למשורר השראה. מיתוסים הם סיפורים על עבר רחוק או עתיד מדומיין, שמטילים את צילם על קיומנו כמו בני לוויה קרובים ומסתוריים. הם מכוונים אותנו ביקום, הם נותנים לנו משענת ונחמה, אבל מיתוסים גם מזמנים אמיתות מעבר לתחום השגתנו. אמיתות על טבע החומר והזמן והכוחות, על השאלה איך נוצרנו ומדוע אנחנו יכולים או לא יכולים לקוות, ולאן אולי מועדות פנינו. כל כמה שאנחנו ננסה לתפוס אותם, נוכל רק לאחוז בהם לערף עין, כמו ילדים שרודפים אחר פרפרים. מבקר הספרות נורת'רופ פריי התקרב אולי יותר מכל לתפוס את המהות של מיתוסים, שהוא אמר שמיתוסים הם לא מה שקרה, אלא מה שקורה. פריי גנב את הרעיון הזה מההוגה הפגני סלוסטיוס, מחבר הספר על האלים ועל הקוסמוס, שאמר שעל מיתוסים הדברים הללו מעולם לא היו ותמיד הינם. סלוסטיוס בעצמו ודאי הכיר את הדיאלוג האפלטוני פיידרוס, שבו הפילוסוף היווני קרא למיתוסים סיפורי גוזמאות, בזמן שהוא הודע שבדיות ספציפיות יכולות להאיר אמיתות כלליות יותר. יש המאמינים שראשיתם של מיתוסים בגרעין עובדתי על היקום ועל היחסים שבתוכו, בין אם זה מועבר באופן אזוטרי ובין אם באופן סימבולי. אבל זה מתקשר להרצאה לפני שבועיים של פרופסור ירון אזרחי. האם עובדות קיימות אי פעם מעבר לאופן שבו אנחנו יוצרים אותם? האם ישנה מציאות שמוצגת לתודעה האנושית באופן שאינה משתמעת לשתי פנים, ואז מתווכת באופן ישיר על ידי השפה שלנו? אולי המושגים שלנו הם שמארגנים את עולמנו, לפני שאנחנו מבחינים בוודאויות שלו לכאורה, ואולי המושגים האלה קשורים באופן ישיר ובאופן עמוק למי שאנחנו. כך שבין אם אתם פילוסופים, או מורי מוסר, או היסטוריונים, או משוררים, או סתם אנשים שאוהבים לקרוא מיתוסים, הנה דרך מעניינת לחשוב על הדברים. מיתוסים הם ביטויים של חידות קיומיות. הם יצירי רוחנו הבודדה והחקרנית. והיות שמאז ומתמיד רוחנו הבודדה והחקרנית מדמיינת את האינסוף, וגם חיה בחוסר נחת עם הוודאות והעצב של האמת, של המוות, סליחה, אז התמות של המיתוסים נותרו קבועות להדהים לאורך הדורות. מיתוסים הם הסיפורים של האנושות על אותם דברים שכולנו מרגישים עמוק בבטן, שהם ביסוד של האנושיות שלנו, אבל גם מבינים בשכלנו שאי אפשר יהיה לרדת לחוקרם עד תום. אימהות, חירות, מוות ועל מוות, זיכרון, קנאה, בדידות, הקרבה, לידה,
ולידה מחדש, אמת, אהבה, היבריס, גורל, למה אנחנו כאן, איך הגענו לפה, ומה משמעות הכוחות הנסתרים שמעצבים את מותינו הוודאי ואת חיינו הלא צפויים. אלה המחוזות של המיתולוגיות. אין ספק שהשורשים שלהם סרוגים בשורשינו. סביר להניח שהמיתוסים לא היו זרים לידיים שציירו לפני עשרות אלפי שנים תמונות עוצרות נשימה של חיות במערות הרריות, כמו למשל מערת שווה בדרום צרפת, זה מלפני בערך 35 מיליון שנה, עכשיו נתגלו מערות, 35 אלף שנה, סליחה, עכשיו התגלו מערות הרבה יותר מוקדמות גם כן. בכל דרך שאנחנו ננתח אותם, מיתוסים הם לא שקרים, והם גם לא המצאות גרדה, אלא הם אודיסאה שמעוגנת בחוזקה בניסיון האנושי הקולקטיבי שלנו. כמו החיים שאותם הם יצאו להאיר מלכתחילה, מיתוסים הם גם מוחשיים וגם מופשטים. הם גם מציאותיים וגם מדומיינים, אבל בסופו של דבר הם לא מספקים תשובות מוחלטות, מפני שלשאלות שהם שואלים אין תשובות מוחלטות. אז החומר שממנו עשוי המיתוס הוא עמוק יותר מחומרי המוסר, שבהשוואה נדמה קרטני, יליד זמנו ושבוי בו לגמרי. הוא גם יסודי יותר לאנושיות שלנו מהאריג הפונקציונלי של הדת. המילה religion באה מהלטינית ligare, שהמשמעות שלה זה לקשור. מיתוסים קיבלו צורות שונות בתרבויות שונות, אבל מה שמעסיק אותם הוא אוניברסלי. הם למעשה מייצגים את הניסיון או המסע המפואר והנידון לכישלון של האנושות להבנה קיומית. כמו כל העמים, גם היוונים עיצבו את המיתוסים שלהם בדרכי הביטוי שעמדו לרשותם. ואפילו הגדולים שבמורדים שלהם יכלו לדבר רק בשפה של עצמם. קחו למשל את אמפדוקלס. אז אמפדוקלס נולד באקרגס בסיציליה, וחי בין השנים 493 ל-423 בערך, יש כל מיני דעות שונות על זה. הוא היה קוסם, הוא היה זמר נודד, הוא היה מדינאי, רופא, כותב טרגדיות, שרלטן, נביא, וכנראה כל הדברים האלה ביחד. הוא היה המורה של גיאורגיאס, התלמיד של פרמנידס, בן זמנו של זנון, חסיד של קסנופנס, וכמו אפלטון, תלמיד של תורת פיתגורס, שואשם באבון לוגוקלופיה, או גניבת רעיונות מאחרים. אותו חכם של העולם היווני היה כה מפליא לבלבל עד שאין שניים שמסכימים איך מת. אז דמיטריוס איש טרויזן טען שהוא תלה את עצמו. פברוניוס כתב על נפילה ממרכבה וירח שבורה שלא התאחתה. טלאוגוס סיפר שאמפדוקלס הזקן איבד את שיווי המשקל שלו על סיפון אונייה וטבע בים. והרקליטוס פונטיקוס ובעקבותיו גם הורציוס ואובידיוס ולוקנוס מגדולי המשוררים של העולם העתיק, הם סיפקו את גרסת המוות הדרמטית מכל. לדבריהם, צלל אמפדוקלס בקפיצת ראש הישר אל לאו הגואש של הר אתנה, כדי לאושש את הדיווח שהוא הפך לאל. אל או בן תמותה, דבר אחד לגבי אמפדוקלס בטוח. לא אנחנו חווים את ארבעת היסודות הנצחיים שעתידים היו למשול בהבנתו של האדם את הטבע ב-2000 שנים לאחר מותו המסתורי. שימעו ראשית את ארבעת שורשי כל הדברים, הוא כתב, הכריז יותר נכון, בפיזיקה שלו, שימו לב, בספר שנקרא פיזיקה. זאוס הזוהר, הרה מעניקת החיים, אידוניוס ונסטיס, שבדימותיה יוצרת מים למעיינות בני תמותה. מי היו זאוס, נסטיס, אידוניוס והרה? הם היו האש, המים, האדמה ומרומי האוויר שאין להם גבול, וכל מה שהעין ראתה היה מורכב מהם.
עכשיו, למה הסווה אמפדוקלס את היסודות כאלים? את הלוגוי כמיתוי. זאת הייתה קריאת תיגר ללב ליבה של האמונה הישנה. דמויות מיתיות, ככה הוא אומר לנו, הם בעצם רק שמות קוד לכוחות הנעלמים של הטבע. זהוס, הרה, אידוניוס ונסטוס אינם באופן מפורש האש, האוויר, האדמה והמים שגלויים לעין. הם הכוחות המופשטים שמסמנים את הטבע הנצחי של היסודות שמרכיבים את מה שאנחנו קוראים לו המציאות. האלים שלכם הם יצירי כפיכם, צעק אמפדוקלס לפני שהוא תלה את עצמו, או נפל מהמרכבה, או טבע בים, או קפץ בהתקף של שחרון היבריס, מטורף, אלוהו הגואש של הר אתנה ונעלם לנצח מן העולם. זאת הייתה המורשת שלו, ואז הגיעו המודרנים. אם האלים היו המצאות מיתולוגיות שאפשרו ליוונים לצלול לתוך עומקים של הבנה, ככה המודרנים חשבו, הרי שאנחנו מסוגלים ליותר טוב מהם. ספקנים קדמונים נזקקו לאלים שלהם, אבל ספקנים מודרניים יכלו להסתדר בלי אלוהים לגמרי. אז בעולם החדש המתאווה, קצת אחרי שהתמונה הזאת צוירה, של מנוע הקיטור והרכבת והטלגרף ונורת החשמל, נזנח המיתוס ככלי שאין בו חפץ. ההישגים הכבירים נודעו כבר להיסטוריה. ניוטון, רב מג אנגלי, צר במו ידיו, יקום חדש, עשוי משיכה, תאוצה וחומר. אחריו, סידר הכימאי הרוסי מנדלייב את היסודות, והפעם לא באופן אלגורי. ברום, סידן, מימן, אבץ. מנדל, נזיר ממורביה עם שיגעון לאפונים, גילה את חוקי התורשה שמקשרים בין הדורות. פסטר וכוך, ראש בראש, כל אחד בדרכו העצמאית, משתרו את המחלות. דרווין, האיש המזוקן מדאונהאוס, מיקם את כל צורות החיים על ענפים של עץ עם גזע בעל מוצא משותף. וארנסט רדרפורד, ניו זילנדי ששמץ חיוך תלוי דרך קבע על הפנים שלו, ביקע את האטום, מעלל שדמוקריטוס והממשיכים שלו חשבו אותו לחיזיון מוחלט. המדע הלך ורוקן את העולם המיתי מן הפלא שבו. אמפדוקלס היה אולי זקוק לאלים שלו כדי להיפטר מהם, אבל על האדם המודרני לא הכביד כורח שכזה. סוף סוף היה אפשר לקרוא את הספר של הטבע בלי שנצרפו בו סיגים זרים. משחר המאה של רדרפורד ומנדל הוכיח המדע את עצמו כשיטה עוצמתית, ונעשה על השפה המדוברת בה אנחנו משתמשים כדי לתאר את העולם ואת עצמנו. מעבר לפיזיקה ולכימיה, עיצבה עצמה הביולוגיה כשפת העל של זמננו, והביאה אותנו קרוב מאי פעם להבנת טבעם של אותם אנשים שציירו על קירות המערות ושיצרו את המיתולוגיות הראשונות. האמנים של שווה תיארו ביזונים דוהרים ונמרים מאיימים, והיוונים העתיקים דמיינו הרה רוגזת וזהוס תחבולן, אבל היום אנחנו נעזרים בגנים ובברירה הטבעית כדי להסביר פחד ותשוקה, קנאה ותקווה. במקום להתעצב ביחד עם דיידו של וירגיליוס, כשהספינה של אינאוס יוצאת מהמפרץ בקרטגו, אנחנו משתמשים במילים כמו אוקציטוסין ואצטילחונין וסרטונין ודופמין כדי לדבר על רגש. והמולקולה הזאת היא אוקציטוסין, קיבלה את השם הפופולרי מולקולת האהבה. ואנחנו משתמשים בסמים כדי ובתרופות כדי לשלוט ברגשות שלנו. השמות של הספרים שלנו מספרים את הסיפור. הביולוגיה של האמון, האבולוציה של המוסר, האנטומיה של האלימות, המדע של חיים בעלי משמעות,
ההיגיון של הברירה הטבעית ונפתולי הגנטיקה וההתפתחות היו לשפה שבה אנחנו דנים היום באימהות ובזיכרון, במקורות המוסר ובמשמעות המוות. אנחנו עשינו דרך ארוכה. מאז ימיו של פרנסיס בייקון, מהפכה טכנולוגית מדעית שינתה באופן דרמטי את העולם שלנו. את האופן שבו אנחנו אוכלים, האופן שבו אנחנו נוסעים בעולם, האופן שבו אנחנו עושים מלחמה ועושים אהבה. וגם הגדולות שבתעלומות שלנו נראות כברות פיצוח. התודעה למשל, היא בעיה מאוד קשה, היא נקראת the hard problem. אבל למרות מאות שנים של בלבול ותהייה, אנחנו כבר לא רואים אותה אל מחוץ לתחום. אז יושבות פה שימונה גינסבורג וחווה יבלונקה, שבעוד חודש וחצי או משהו כזה, חודשיים במאי, יציגו את העבודה שלהם על האבולוציה של, של, של התודעה. והם, כמו רבים אחרים, מאמינים שהעתיד עוד יגלה לנו יותר ויותר, עוד ועוד, על האופן שבו המוח יוצר את הנפש. ועדיין, האיך של ההכרה הוא דבר אחד, והמה של ההכרה הוא דבר אחר. גם אילו יכולנו לרקוח את האלכימיה המודרנית, את היחס המדויק, נניח, בין אצטיל חולין לדופמין לסרטונין, שדרוש כדי להביא אושר לכל האנשים בכל תנאי שהוא, שזה כשלעצמה זאת תקווה מופרכת לגמרי, כי היא מניחה כל מיני הנחות שאני לא חושב שרובנו מסכימים איתם. הזיהוי של הגירוי הכימי לאושר יאמר לנו מעט מאוד על המשמעות של האושר, בשונה מהמרכיבים שלו. אנחנו נוכל לחשוף קורלציות לרגשות שלנו, אבל נוותר בחושך בכל מה שנוגע לפירוש שלהם ברמת החוויה. המוח ביחד עם הגוף יוצר את תחושת העצמי, על זה אין ויכוח, אבל מהי המהות של אותו אני, איש לא יודע לומר. ואולי זה לא צריך להפתיע אותנו. המדע מתיימר להיות תחליף למיתולוגיה, אבל הוא מונע מכוח אותו רעב להבנה שנתן לנו את האלים ואת החיים שלאחר המוות, את הנשמות ואת מיתוסי הבריאה, וגם אותו מעצבים סיפורים. אכן, המדע מורכב מסיפורים. מאמרים מדעיים לא יכולים לפרסם עובדות יבשות ללא היפותזה או סיפור שמעניק להם משמעות ופירוש. אלא שהמדע עוסק בלספר סיפורים באופן תחרותי, בכל זאת, בשונה מהמיתולוגיה ומהספרות היפה שלהם אופנים רבים. הוא נותן שמות לדברים, והוא מייצר איזשהו נרטיב בהתבסס על שיטה שמקובלת על קהילה מדעית, שיטה שעברה שכלול מאוד מאוד מרשים לאורך דורות. אבל שימו לב, אפילו סיפורים מצוינים הם עדיין סיפורים. גם סיפורים שמאפשרים לנו להטיס מטוסים ולהכחיד מחלות הם סיפורים. תראו למשל איזה גלגולים עברו על הסיפורים שאנחנו מספרים על המוח. מאז המאה ה-17, באמצעות שלל מטאפורות, אנחנו דיברנו על המוח ודמיינו את המוח, ולכן גם חשבנו על המוח וחקרנו את המוח כמערכת הידראולית, כשעון מתוחכם, כמרכזיית טלגרף, כרשת של נוירונים, כמחשב קוונטי. אנחנו דיברנו על מנופים שעולים ויורדים, על עיבוד של אותות חשמליים, על היווצרות של דינמיקות לא ליניאריות ועל תופעות לא לוקליות. אנחנו אורגים את הסיפורים הכי טובים שיכולים לעלות בדעתנו, והסיפורים שלנו, ממש כמו התרבויות שלנו והשפה שלנו, משתנים עם הזמן. התיאוריות שלנו הם ביטויים לעולם שמסביבנו, או לפחות לאופן שבו אנחנו תופסים את העולם הזה. אבל
הם גם ביטויים לדרכים השונות שבהם אנחנו רוצים לראות את עצמנו בתוך העולם. שני הדברים האלה הם קשורים אחד לשני לבלתי הפרד. המדע הוא מורה דרך לנו, אבל הוא גם בבועה שלנו. ממש כפי שהיו ציורי הפחם לאנשי המערות והאלים האולימפיים ליוונים. אנחנו בדרך כלל לא חושבים על עצמנו כחלק מרצף, אבל כל תקופה, כל תרבות, ללא יוצא מן הכלל, ממסגרת את החידות הקיומיות שלה, העמוקות ביותר, במונחים של ההישגים הכי גדולים שלה. אז אנחנו צאצאים של הגיבור נוכל אמפדוקלס, למרות אחרי ככלות הכל. אם כך הדבר, למרות השאיפה של המדע להתנתק מהמיתולוגיה, ועל אף הישגיו מעוררי ההשראה וההתפעלות, בואו נהיה אמיצים מספיק כדי לשאול את עצמנו, את השאלה הבאה. האם אנחנו קרובים יותר מהיוונים לפיצוח החידות הקיומיות שלנו? האם הידיעה על העולם המתרחב קרבה אותנו להבנה טובה יותר של מושג הגורל? האם המתאם בין רמות אוקציטוסין בדם לבין מה שמדענים קוראים לו נטייה פרו-חברתית, למשל בחולדות, קירב אותנו להבין טוב יותר את המהות של האימהות? האם ההנחה שרגשות הקנו איזשהו יתרון אבולוציוני למי שהחזיק בהם, העירה באור חדש את צללי הקנאה או האהבה? גם אם ביום מן הימים אנחנו נוכל לקרוא את המחשבות שלנו ולמפות את האינטראקציות בין כל תאי העצב במוח שלנו, האם אנחנו נוכל באופן מלא, האם אנחנו נוכל לומר ובעיקר להאמין שהגענו להבנה עמוקה יותר של החוויה האנושית? המדע הוא התקווה הטובה ביותר שיש לנו למציאת תשובות מן הסוג שיש להם פתרון. על זה אין ויכוח. אין לו אח ורע לגבי שאלות כאלה. ועדיין, הבלבול בין שליטה לבין הבנה, הן בקרב מדענים והן בקרב כל השאר, כולנו, גדול מדי. אנחנו מאדירים כגיבורים אנשים שמספרים לנו שהתעלומות היחידות הראויות להתגלות ייכנעו בבוא היום לחקירות שלנו. אבל אני חושב שזו טעות מאוד גדולה. בגלל שיש הרבה מאוד תעלומות ראויות מאוד שהן לא בדרך לאיזשהו פיצוח, ואפילו לא קרוב לזה. המדע מעניק לנו ידע, אבל לבד הוא לא יכול לתת לנו חוכמה. ואם לא נדע להגדיר מה הוא מסוגל לקיים, ומה נמצא מעבר לתחום ההשגה שלו, מורה הדרך שלנו והבבואה שלנו עלול להפוך להיות הבטחה ריקה מתוכן. בסופו של דבר, איננו יכולים אלא להסוות את החיפוש שלנו אחר משמעות בשפה של זמננו, בדיוק כפי שעשה אמפדוקלס לפנינו ולפניו אנשי המערות. אנחנו ממשיכים את האודיסאה שלנו בעולם של דמיון בלתי מוגבל וכליה מובטחת. כל התרבויות ידעו בכל הזמנים שישנם מקומות כל כך עמוקים שאפילו הידע לא יכול לחדור אותם. מדעי הטבע לעולם לא יגלו לנו את פנים הדברים, את מה שאינו מראית עין. את זה כתב אמנואל קאנט בתקופתם של ג'וזף פריסלי וויליאם הרשל ואדמונד היילי. גם אם כל השאלות המדעיות האפשריות תעננה, ויטקינשטיין כתב לאחר 150 שנה, שאלות החיים האמיתיות שלנו תיוותרנה, תישארנה כולן בעינם. במקום הזה לא יהיו יותר שאלות, וזאת בדיוק התשובה. גם ויטקינשטיין וגם קאנט ידעו את מה שידעו גדולי המיתולוגיה, האנשים שכתבו מיתוסים, כותבי המיתוסים, מאז ומתמיד. שלא כמו במדע, בתחום חסר הרחמים של המיתוס, הידע אינו מטבע עובר לסוחר. ידעו הקדמונים,
המיתות, המיתוסים, הם מעבר להשגתנו, מעבר לסמכותנו. הם אפילו מעבר למה שאנחנו עלולים לדעת. ואילו המדע והטכנולוגיה מתיימרים להשיג שליטה דרך ידע. הם מבטיחים הבנה שלמה, ומפי אנשים רבים מדי גם גאולה מוחלטת. ביולוגיה סינתטית, פיתוח תרופות, הנדסה סביבתית, בינה מלאכותית, כל אלה יחלצו להושיע את האנושות, ושיסגרו כל החורים בידע שלנו, כשתימצא תשובה לכל שאלה, בהכרח יבוא גם הטוב. עכשיו, ההבטחה הזאת היא מאוד מפתה, אבל היא משאירה הרבה מאוד אנשים עובדי עצות. הקץ לרעב בעולם ותוחלת חיים ארוכה יותר, הן מטרות נעלות, הן מטרות חשובות, אנחנו צריכים לחתור אליהן בכל הכוח שלנו, אבל כמו ההבטחה הגנטית לתינוקות מושלמים, אסור לנו לבלבל בינם לבין העושר. מסע בין גלקטי נמצא אולי מעבר לפינה, אני לא בטוח, אבל הוא לא יגלה לנו מה המשמעות של הגורל. וגם תרופה לסרטן, או תרופות לסרטנים השונים, נפלאים ונפלאות ככל שתהיינה, לא יעניקו לנו גאולה קיומית. לא בכדי תוהים אנשים כשמסתכלים סביב בעולם האנטיביוטיקות והאייפונים, האם זה כל מה שיש. ואולי זאת הסיבה שלמרות המודרניות, רבים מאיתנו ממשיכים להלביש את החידות שלנו, החידות הקיומיות שלנו, בתלבושות שונות, בדיוק כפי שעשה אמפדוקלס לפנינו, אבל בהבדל אחד חשוב וקריטי. אמנם לא תמיד אנחנו מגלים את תור ואת אפולו, אבל אנחנו מבינים איכשהו בחוש, באינסטינקט, שאוקציטוסין וסרוטונין לא יוכלו להיכנס לסנדלים שלהם. ברור לנו אינטואיטיבית שיש שאלות שהמדע לא יכול לענות עליהן, ושהשאלות האלה הן חשובות, אולי אפילו חשובות מכל. אז אנחנו רוקחים גרסאות משופרות ומעודכנות של הגיבורים הישנים. ספיידרמן, ובאטמן, סופרמן, וכמובן וונדר וומן שלנו. אנחנו ממציאים מקומות מדומיינים, כמו שבע הממלכות של ווסטרוס, והמייטריקס, ונרניה, ואנחנו חוזרים שוב ושוב להארי פוטר ולמלחמת הכוכבים. בחיפושים שלנו אחר משמעות חומקנית ונחשפת, אנחנו מוצאים את הדרך שלנו לשירה ולספרות, למוזיקה, לאומנות, לגוף, לטבע, לאלוהים, לפילוסופיה, לכל מקום חוץ מאשר למדע. כי המדע מבטיח להשליך הצידה את המיתולוגיה. השאלה היא, האם הוא באמת חייב לעשות את זה? אז במשך הרבה מאוד שנים אני חשבתי על השאלה הזאת, ואני מאוד קיוויתי שאני אוכל למצוא דרך לענות עליה בשלילה. ניסיתי למצוא איכשהו שפה מיתולוגית שמבוססת על אסטרונומיה ופיזיקה וכימיה וביולוגיה, ותורת האבולוציה במיוחד משתמשת בידע העדכני שלנו בכל מיני תחומים שונים, בגנטיקה ובהתפתחות ומדעי המוח ובגיאולוגיה וחקר המאובנים ובלשנות, כדי לנסות לפצח כל מיני חידות. היא מקווה לגלות לנו איך החיים התחילו ומתי נולד התא הראשון ולמה תאים חברו יחדיו ליצור יצורים מורכבים בשלל גדלים ושלל צורות. היא מציעה לנו תיאוריות על ההתפתחויות או התמורות הכי דרמטיות שקרו על פני כדור הארץ, המקורות של הפוטוסינתזה והסקס והראייה והתעופה והכרה והשפה. היא מנסה לספר לנו מאיפה אנחנו באנו ואיך הגענו לכאן. עכשיו, זה נכון שבמשך מאות בשנים האסטרונומים התלמיים האמינו שאפיציקלים מגדירים את התנועות של גרמי השמיים. וזה גם נכון שהניאו-אפלטונים האמינו במשהו שהם קראו לו שרשרת קיום הגדולה.
אריסטו היה בטוח שלנשים יש דם, שלנשים יש דם קר יותר מגברים ופחות שיניים. גלנוס, שהלב מייצר דם חדש ומזין בו את הגוף, ודקארט, שאני חושב משמע אני קיים. אנחנו היום כבר לא מאמינים בסיפורים האלה, וגם לא בפלוגיסטון ולא באתר. אבל אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו שמה שאנחנו קוראים לו אמת היום, קרוב לוודאי שבעתיד יהיה טעות. שהגורל של טובי המוחות שלנו ושל חלק מהמובחרות שבתיאוריות שלהם לא יהיה שונה בכלל מהתיאוריות של המופרכות של אריסטו, גלנוס ודקארט. המדע זה לא צעידה קדימה לעבר איזושהי אמת מוחלטת כלשהי. יותר נכון, אני חושב, לחשוב על המדע כדרך למחוק את האמיתות של אתמול, בזמן שאנחנו מעצבים מחדש את הידע בין זמננו. תיאוריות אסטרונומיות ותיאוריות אבולוציוניות במיוחד עוסקים בעבר העמוק ביותר, ואנחנו צריכים להודות שהרבה מהן ספקולטיביות מאוד. האסטרונום אדווין הבל הזכיר לבני תקופתו שהמדען מסביר את העולם באמצעות רצף של הערכות, והוא צדק, אבל צדק עוד יותר החוקר והסופר סמואל בטלר, איש המאה ה-19, שקבע שהמדע אינו אלא ביטוי לחוסר הידיעה שלנו אודות חוסר הידיעה שלנו. ועדיין, וזה עדיין מאוד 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 חשוב, כל כמה שהתיאוריות שלנו על החומר ועל הגלקציות ועל הרגש האנושי ועל ההכרה לוקות בהשערות מרחיקות לכת ובידע חסר, הם עדיין הניחוש הכי טוב שלנו של האופן שבו התרחשו הדברים בעולמנו. תיאוריות מדעיות מייצגות את הניסיון הקולקטיבי הכן ביותר של תקופתנו לתת מענה לתעלומות הגדולות שלנו. ובמובן הזה הם לא שונים מהאלים של האולימפוס. אמפדוקלס היה אולי ספקן, אבל יוונים רבים האמינו במיתוסים שלהם, ממש כפי שרבים מאיתנו, וטוב שכך, מאמינים במדע שלנו. ובדיוק כפי שהאלים האולימפיים היו עבור היוונים, כך גם הכוחות והיסודות והמולקולות והאורגניזמים יכולים לשמש פריזמות לסינון אחידות הקיומיות. המדע זנח את המיתולוגיה, הוא התיימר לעשות אותה מיותרת, אבל זה שולל מהשפה המודרנית שלנו חובה מאוד חשובה, חובה שמילאו אותה בנאמנות כל השפות בכל הזמנים לפנינו. כי במקביל למענה על שאלות מן הסוג שיש להם פתרון, המדע גם יכול, למרבה ההפתעה, לעזור לנו לחיות בשלום עם חוסר הוודאות שבפליאה. הוא מזכיר לנו שמחוץ לתחום של הידע, הטוב ביותר שאנחנו יכולים לשאוף אליו הם אמיתות חסרות, או אמיתות לפני אחרונות. וזאת המשימה שאני ניסיתי לקחת על עצמי בספר הזה, שהוא הספר האחרון שלי ויוצא בעוד כמה חודשים. אולי פה זה המקום להגיד שכשאני עבדתי על הספר הזה ביחד עם אמנית פנטסטית שקוראים לה אופרה קובלינר, ואני רואה אותה פה בקהל. זה היה תענוג אדיר לעבוד עם אופרה, שיש לה חוכמה שקטה ורגישות מאוד גדולים, והיא ציירה את האיורים למיתוסים השונים, חלקם ראיתם, ועכשיו אני אראה עוד כמה מהם. אז בספר הזה אנחנו פוגשים את המפץ הגדול ואת תורת המיתרים, ודרכם אנחנו מנסים למצוא איזשהו מבט חדש על הגורל. אנחנו לומדים מהשמש על משמעות ההיבריס, ומאמה בקדמונית על גאווה, שיתוף פעולה וויתור עצמי. האקט הראשון של סימביוזה שהתרחש לפני כמה ביליוני שנים
בין אלפא פרוטיובקטריום ואיזשהו מתנוגן, חושף את הפנים הכפולות של החופש, מה שאתם רואים פה באיור הנפלא הזה. המצאת התעופה על ידי לטאה לפני 300 מיליון שנה מביאה לעולם את הבדידות. זיכרונו של תמנון חושף את הפרדוקס של ההכרה. הולדת השפה בהומו ארקטוס או בהומנין אחר מספרת את המאבק שלנו עם האמת. בכל פעם התפתחות מכרעת בתולדות החיים על פני כדור הארץ מקושרת לאיזושהי תמה קיומית ומזמינה את הקורא, את הקוראים לבחון את התמה באור חדש. הסופר סול בלו אמר פעם שהמדע עשה ניקיון בית לאמונה. ובין אם הוא צדק או טעה, ואני די בטוח שהוא טעה, המדע לא חייב לעשות ניקיון בית למיתולוגיה. אחרי הכל, ישנם דברים שתמיד יהיו יותר עמוקים מכפי שאנחנו יכולים לדעת. אז הסיפורים האלה, ועוד רגע אני אקריא לכם סיפור אחד, הסיפורים הללו הם שיר הלל למדע, אבל הם גם איזשהו תיקון לחוסר הענווה של המדע. כשהגת האריות, כתב המשורר ויליאם בלייק, יללת הזאבים, חמת הים הסוער והחרב המארסת הם פיסות נצח גדולות מדי לעינו של האדם. אנחנו זוכרים את הדבר הזה כשאנחנו מתבוננים בציורי המערות של שווה ושכמותם, או כשאנחנו קוראים על זאוס ועל אפולו. אפילו כשאנחנו שוקעים במושבי הקולנוע הנוחים שלנו כדי לצפות בהארי פוטר ובמלחמת הכוכבים. אבל אנחנו שוכחים את זה כשאנחנו הולכים סומה אחרי הבטחות לא אחראיות של המדע והטכנולוגיה, או לחילופין דוחים אותו כליל. אז פה אני צועד בדרך האמצע, בהדרכתם של גיבורים מסוגים שונים וחדשים, כוח המשיכה וטנז אביתי, השמש, כדור הארץ, הירח, חמצן ומיטוכונדריה, טרילוביטים, לוויתנים קדומים, פטרוזאורוסים מדהימים בשמיים, תמנונים והומו ארקטוס עד לבני האדם. אז במישור אחד הסיפורים מובילים דרך ההיסטוריה של היקום והחיים על פני כדור הארץ, ובמישור אחר דרך הנושאים הנצחיים של המיתולוגיות האנושיות. פילוסופים עשויים לזהות פה אנלוגיות לאמיתות פילוסופיות, פסיכולוגים עשויים לזהות את פחדינו ותשוקותינו, מורי מוסר את המצפן שלנו, והיסטוריונים עתידיים, מי יודע, אולי גרסאות מפוקפקות של איך שאנחנו ראינו את עצמנו פעם בעולמנו. אבל אני מאוד מקווה שקוראים גם יזהו איזשהו מסע עתיק יומין, משימה קדומה וכנראה גם מתחייבת. הדברים הללו מעולם לא היו ותמיד הינם. אז תודה רבה לכם על ההקשבה. ועכשיו אני רוצה, אז הספר הזה מתורגם לכמה שפות וביניהם עברית, ואני מאוד קיוויתי שהמתרגם יוכל לתרגם את המיתוס הראשון, אבל הוא עסוק בהרבה מאוד תרגומים אחרים, ולכן כמו שאנחנו פרסמנו במודעה יהיה קטע קריאה באנגלית. אז זה המיתוס הראשון, ואולי עכשיו תבינו על מה אני מדבר בכלל, אני מקווה. זה המיתוס הראשון והוא נקרא גורל. הוא הולך ככה. Pythagoras called it the all. When it came to be, it already contained all that was and all that will be. All the matter and all the energy. All the stars and planets and galaxies. The budding leaves and broken hearts. Every drop that would ever evaporate or fall silently upon a rock, all were there from the beginning. The beginning of time gave birth to all future time, to philosophy and to mathematics.
Believing this truth, men have desperately sought to flee the consequence. Nearly 14 billion years ago was when the all began. If you had blinked, you would have missed it. We call it the universe. But the universe was not always the universe. In the beginning, it was merely the world, at least according to the early humans. The Babylonians thought that the vaults of the earth and the heavens were wrought from the ribs of Tiamat, torn to pieces by her son Marduk, her teary eyes becoming the Tigris and the Euphrates, her tail the Milky Way. The Norse, to the contrary, had it all begin with a giant created when fire and ice met in the abyss of Ginnungagap. As he was suckled by the cow Ahumla, Ymir's sweat gave rise to more giants spontaneously, and these to still more descendants, including Odin. It was Odin's two brothers, Vili and Ve, who slew their progenitor's progenitor, as told in the Song of the Hooded One. From Ymir's fresh flesh, the earth was created, and from his blood, the sea, mountains from bone, trees from hair, and from his skull, the sky, and from his eyebrows, the blithe gods made Migdard, home of the sons of men, and from his brains, they sculpted the grim clouds. The Maori, too, thought that there had been a beginning. The Father Sky and Earth Mother were inseparable lovers, locked in embrace, but their passion was the curse of their children, trapped in darkness between them. After a time, the sons would have no more. Rongo, the god of cultivated food, tried to push his parents apart, but could not break their love clinch. Tangaroa, the god of the sea, and his brother, Haumea Tiketike, god of wild food, joined in, but they too failed to make a separation. Only after many attempts, lying on his back on his mother and pushing with his powerful legs against his father, did the god of forests and birds, Tane, finally force his parents apart. For the first time, light and space came to the world, and the sons were happy. But one son, the god of storms and wind, Tawira Matea, could not bear the sound of his parents' cries, vowing to avenge their sorrow. Ever since, hurricanes and thunderstorms and rain and mist and fog and whirlwinds trouble the earth and its seas and fields and forests and fish and lizards and humans. And the sundered father sky, Rangi, and mother earth, Papa, forever continue to yearn. This is not all. The Chinese believed the world hatched from an egg, and Aristotle that it was eternal. The universe was born approximately 13.799 billion years ago. It was not from a chicken or a dismembered corpse or broken love embrace, but from a big bang that the universe came. Nor was it just our heavens and earth that were created. The solar system belongs in a galaxy of billions of stars, itself a galaxy among billions of galaxies. On large scales, the galaxies are uniform. There is no edge nor heart to the universe. First, there was nothing. No time, no space, no cause. Lucretius said that nothing can come from nothing, but he was wrong, according to the scientists. For the Big Bang came from nothing at all, heralding the arrival of the forces that would seed and carve the universe. One day, they would be named the weak force and the strong force and the force of the fields,
magnetic and electric, and the scrawniest force of all, gravity. When time began after the Big Bang, well before the scientists, all the forces were one, none yet stronger than the other. The forces were still united, but unity would prove fleeting. It was the Planck epoch, dense and sweltering and dark and symmetrical. Epochs are long. This one lasted 10 to the minus 43 seconds. After that, the forces demanded to separate. Gravity, suddenly the weakest of all, was the first to break away. What did she have to offer? After all, the universe was only 10 to the minus 35 meters long. But then the strong force stripped away too, and there came the great cosmic inflation. In an instant, the universe was as large as a grapefruit. Gravity would one day have her comeuppance. In this expanding universe, true power would be exercised at a distance. Great wars followed. In the cauldron, matter and antimatter became adversaries. And so when the gluons gave rise to the quarks, the antiquarks marched out to fight them. Only one in a billion quarks survived the onslaught, a narrow escape. From this remnant, all matter would form. It was time to consolidate. The Higgs boson had already made mass possible. Stretched to a billion kilometers in diameter, the universe had now cooled down to a mere trillion degrees. And so, as gravity looked on from afar, powerless, the surviving quarks summoned the strong force to pull them together, giving birth to the hadrons. No sooner had the hadrons come into being then antihadrons materialized to annihilate them. Once again, just barely, matter survived. From a speck of nothing, the universe had grown 100 billion kilometers in caliber. Looking at the clock ever since the Big Bang, time registered 1 second past. The path was now determined, just an instant from the start. And as the universe continued to cool, the hadrons stayed close together, fusing to form the first stable elements, hydrogen, helium, and trace amounts of lithium. After 20 minutes, abruptly, as if scorned, they shut down all nuclear fusion, too cold to be able to stay together. For 380,000 years, the universe would drift in darkness. All wavelengths of light immediately absorbed by the free electrons, a dense, searing plasma of formlessness. Gradually, as the freed electrons were captured by the atoms, photons would decouple from matter, escaping, traveling long distances before scattering, rendering the universe transparent for the first time. Gas clouds would condense. Over billions of years, stars would form and galaxies. The dark age would end. Heavy elements would be born. Light and life would come to the universe, and from them, eventually, love. The path was determined, but there was a catch. Against all odds, the universe continued expanding. It was Hubble who saw this in 1929. Gravity had pulled the cosmic constellations into place, but the galaxies were spinning away from one another, the aggregates of all our future joys and sorrows disbanding. Measuring the rate at which the universe was expanding, two generations after Hubble, the astronomers in 1998 would discover something even more astonishing. The expansion was not slowing down, but accelerating. It was as if an apple had been hurled into the sky and kept on going faster as it rose. If they could, the other forces might have chuckled at the spectacle.
Gravity had chosen distance as her ally, but distance had betrayed her, laughing in her face. From beyond the grave, Einstein came to the rescue. Gravity, his mathematics showed, can push things apart as well as pull them together. Great truths are one and the opposite, just as Bohr had thought. Einstein didn't believe it at the time because no one had seen it, but the universe had created a mist that made expansion possible. And soon, we would give it a name. Dark energy. Dark energy was beguiling. After all, to generate the repulsive gravity for the accelerated expansion of the universe, dark energy would need to exist in precisely the density of Planck units revealed to us by the astronomers. Even the smallest deviation in this cosmic number would forever change reality. Subtract one zero after the decimal point, and the universe would be so dense that the galaxies would collapse in on themselves. Change the six on the tail to a seven, and gravity would paradoxically be pushing out so fast against the mist that galaxies wouldn't form at all. The 306 billion known stars and 100 billion known galaxies are but a fraction of the universe. With space expanding faster than light can traverse it, what lies beyond them remains opaque. Still, one thing the astronomers do know. With even the slightest tweak to the amount of dark energy, the all, as well as the possibility for love and every departure from it, would vanish like a morning mist. It seemed rather capricious, if not altogether irresponsible. Why should such weight be placed on dark energy's narrow shoulders? Many philosophers and theologians claimed they had an answer. It was then that the universe revealed its precious secret to one group of believers, or so these people thought. These men and women believed in strings so small, even pygmy fleas couldn't hear their vibration. Neither depth nor height nor width could suffice to carry their intricate melodies. But the music they played was the most perfect of all symphonies, uniting all the forces. For despite appearances, tucked away undetected in extra dimensions, it was the strings who had pulled away gravity and the strong force to ignite the cosmic inflation. It was they who summoned the quarks and the antiquarks, and after them the hadrons and the antihadrons. And when the electrons were captured and the elements were wrought, and the gas cloud condensed and the stars and galaxies were created, it was the strings who invited dark energy, just so, no more or less, to reveal the Janus face of gravity. No one had ever seen them, it is true, but the mathematics demanded them, and the implications were dramatic. For from thence, all love and all laughter, all songs and all sorrows, all grudges and all grievances would come flowing. But here was the lie of cosmic proportions. The universe was not alone. If the dark energy was to exist, at least 10 to the 500 other universes were necessary, each with strings tucked in hidden dimensions, plucking a distinctive dark energy melody of their own. There would be the universe with density of dark energy, and the one with, I'm going the wrong way, and another with, and a fourth, and a fifth, ad infinitum. Each would have different dimensions and different music, different elements and forces, some say a different mathematics or even philosophy.
Our universe, by pen and pencil fiat, was just one in a vast crowd. It had not come from a chicken or a dismembered corpse or a broken love embrace, but from a big bang burped by nothingness. Thus, every drop that had ever evaporated, every future heart that would be broken or healed, even logic and all departures from it had been tricked into believing in their uniqueness. Nor was this the end of it, for the nothingness that had produced the Big Bang was insatiable, a fuel that could not be extinguished. This is the gospel the string theorist proclaimed. The Big Bang had birthed the universe, floating on a bubble. But there had been many Big Bangs and many bubbles, all birthed by nothingness. Nor could the bubbles touch or even know each other, some said. All 10 to the 500 of them with their 10 to the 500 universes. The dark energy had let out an even darker truth. Without all its zeros after the decimal point, without its precise tail and our incredulity over its narrow shoulders, we would have never known about the strings or bubbles or universes in the first place. Nor could we imagine limits to our supposed boundless imaginations. But the dimensions of our own universe that would bring about all future yearnings, the unseen vibrations that would mend and break again all hearts, the masses of the particles, the strength of the strong forces, the restored pride of gravity, none in the end could ever have been intended. Instead, they were just one of infinite possibilities necessary to no one but us. ניקח דקה לנשום. אני יודע שבשלב הזה יש לכם שאלות. אני רוצה רק לפתוח את השיחה עם אורן, ואז לנסות לקיים שיחה משותפת גם עם הקהל. אורן, אני רוצה להתחיל בציטטה מ-1796 או 7, שמופיעה בכתב ידו של הפילוסוף הגרמני הגל, אבל ככל הנראה נהגתה על ידי אחד מהשותפים שלו לדירה, שלינג, הפילוסוף הגרמני שלינג, או המשורר הלדרלין. וכך בכתב ידו של הגל. ראשית, אדבר כאן על רעיון, שעד כמה שידוע לי, איש עוד לא הגה. דרושה לנו מיתולוגיה חדשה. ואולם, על המיתולוגיה הזאת לעמוד לשירות האידאות, לעשות מיתולוגיה של התבונה. כל עוד לא נעשה את האידאות לאסתטיות, רונה אומרת המדע אולי, כלומר למיתולוגיות, לא יהיה להמון העם כל עניין בהם. ולהפך, כל עוד המיתולוגיה איננה תבונית, חזקה על הפילוסוף או המדען שהתבייש בה. לפיכך, הנאורים ושאינם נאורים, חייבים סוף סוף להושיט יד זה לזה על המיתולוגיה להיות לפילוסופיה והמון העם לתבוני, ועל הפילוסופיה להיות למיתולוגית כדי לעשות את הפילוסופים או את המדענים לחושנים. או אז תשרוד בקרבנו אחדות נצחית. עכשיו, אורן הדגים, קרא לכם פרק מתוך הספר המופלא. אני רוצה לפתוח בשאלה, כן, אז הגל חשב שזה רעיון טוב להפוך את המדע למיתולוגיה, אבל הוא מעולם לא הצליח לעשות את זה. ופה יש איזשהו ניסיון מעניין, כן, לחשוב על איך היה נראה מדע אם הוא היה, לו היה יכול להתנסח בשפה של המיתולוגיה. אבל השאלה שלי אליך, ואני רוצה תכף לחדד אותה, אבל השאלה הבסיסית שלי, אני חושב שהיא יכולה להיות מעניינת לכולנו, זה הבחירות שלך באיך להפוך את המדע למיתולוגיה. ואני רוצה רק להוסיף על זה עוד מחשבה אחת, שנראית לי חיונית, ואני תוהה אם אתה מסכים. לא כל מיתולוגיה
יכולה להיות מיתולוגיה של המדע המודרני כמו שאנחנו מכירים אותה. אני אומר, או ליתר דיוק, שואל אותך. כי למדע המודרני יש מאפיינים עמוקים שלא כל סיפור מיתולוגי מתאים להם. והדוגמה שאני רוצה לתת היא דווקא דוגמה מהספר, מהפרק הבא, דוגמה קצרה מאוד, אני חושב שבמחישה מה שבעיניי נראה, הניסיון שלך לספר את המיתולוגיה של המדע כמו שרק המיתולוגיה של המדע יכולה להיות. הסיפור זה ממש, אני עושה עוול כי זה כל כך פואטי, אבל הסיפור על השמש, הכותרת היא היבריס ויצירת מערכת השמש, והפרק ככה מספר על איך השמש רואה את עצמה בתור מרכז היקום, וחושבת שכל העולם חג סביבה, וגם שהכוכבים, כוכבי הלכת הקרובים לה, חמים כי הם נהנים מהחום שלה, ואלה שרחוקים, רחוקים וקרים, בגלל שהם רחוקים מהשמש. ואורן מספר שלמעשה השמש הזאת אנחנו צריכים לזכור, היא בת תמותה, הכוכבים חגים סביבה לא בגלל שהם אוהבים אותה, אלא בגלל שהם לכודים בכוח המשיכה שלה. והשמש מאמינה שהרחוקים קרים בגלל שהם רחוקים, אבל למעשה, ואת זה אורן יכול להסביר אחר כך, אבל למעשה הם רחוקים בגלל שהם קרים, ולא להפך, כי הם קלים יותר ורחוקים התחקו. ואז הוא מסיים ואומר, השמש אינה יודעת, ואילו אנחנו יודעים, היודעים, אנחנו מקור האור המגיע לעולם. עכשיו, יש שני אלמנטים פה שהייתי רוצה לשאול אותך עליהם, לגבי המיתולוגיה הספציפית הזאת, ואולי לגבי מיתולוגיה בכלל של המדע. אחד זה שאתה אומר שאתה רוצה לתקן את התפיסה העצמית של המדע ואת ההיבריס שלו, אבל אני שואל, האם ההיבריס הזה של המדע הוא לא הכרחי לאופן שבו המדע מתפקד? כלומר, ההיבריס הזה זה לא משהו שהמדע המודרני יכול בכלל לוותר עליו, להיות זה שצודק ומבין את הדברים יותר טוב מאשר האופן שבו הקדמונים הבינו והשמש מבינה והעם מבין. ההיבריס הזה, האם הוא לא אינרנטי? במובן הזה קצת טרגי, כי גם כשאתה מבין שאתה בהיבריס, קצת כמו היוונים הקדמונים, גם כשאתה מבין שאתה בהיבריס, אתה לא מצליח להשתחרר מההיבריס הזה. והחלק השני, עוד יותר קצר, פשוט, פה אנחנו רואים את זה נורא ברור, שהמיתולוגיה הזאת היא מיתולוגיה של ניכור. כן? השמש חושבת שאוהבים אותה, אבל בעצם לכודים בכוח המשיכה שלה. הירח בפרק אחר חושב היחסים בין כדור הארץ לירח כאם שמולידה, אבל בעצם זה לא ככה, זה לא הסיפור. האם הניכור, הציניות, הריחוק הזה, הם לא מה שבסופו של דבר המדע מטבעו מביא? אני חושב שכל אחד מסכים שאיזה קורטוב קטן של היבריס זה לא דבר רע. בלי, אם אנחנו מבטלים את האגו, אז אנחנו בצרות. אז היבריס בוודאי שהוא חשוב, בייחוד בהקשר גם של סקרנות. יש פרק אחד בספר הזה שעוסק ביציאה של הטטרפוד הראשון, הדג, מהמים לאדמה. והספר הזה, והסיפור, המיתוס הזה, הוא מצד, יש מין משחקים כאלה של הקבלות כאלה, כמו שיש בסיפור על ההיבריס של השמש. אז מצד אחד יש את הסקרנות של הדג, שמרים את הראש שלו מעל המים, ומצד שני יש את הסקרנות של המדע, שמנסה להבין את החוקים של ההתפתחות שמאפשרים את השינוי, את המטמורפוזה כמעט בלתי ניתנת לתפיסה הזאת של דג שפעם שחה במים ונשם מתחת למים, בסופו של דבר הגיע והפך לי והיה האב הקדמון של כולנו. אז אתה אומר שזה ניכור, אבל דווקא יש המון המון פאתוס ואמפתיה בתוך המיתוסים האלה. אז אני חושב שמה שמעניין זה שאני רציתי מצד אחד ליצור איזושהי כרונולוגיה
של ההתפתחויות הגדולות ביקום ובחיים על פני כדור הארץ, איזו כרונולוגיה שמספרת את התחנות החשובות באבולוציות האלה, ומצד שני, לקשר אותם לתמות של המיתולוגיה, של המיתולוגיות של כל הזמנים. ואז מבחינה אומנותית או יצירתית, האתגר הגדול זה איך עושים את הקישור. כי התחנות הגדולות חלקם היו די ברורות לי, מפני שהם הם די ברורות. יש את ההתחלה של היקום, יש את היצירה של החיים, הסלף רפליקטור הראשון, יש את היצירה של חיים רב-תאיים, יש את ההמצאה בפעם הראשונה של העין הרואה, את ההתחלות של השפה, את ההתחלות של ההכרה וכן הלאה. אז איך מחברים כל אחד מהסיפורים המדעיים האלה, שעל כל אחד מהם יש לנו טילי טילים של תיאוריות מדעיות, לאיזושהי תמה קיומית כזאת. אז אתן לכם כמה דוגמאות איך זה קורה, איך זה קרה בתהליך שלי. אז למשל, קראתי במאמר בסיינס לפני כמה שנים, שהתגלה שהקרוב משפחה הגנטי הכי קרוב למיטוכונדריה אוקריוטית, למיטוכונדריה שלנו, אנחנו אוקריוטים, מי שלא ידע, זאת בקטריה שנקראת ריקציה, שהיא אחראית לטיפוס. ואז אתה אומר, אוקיי, רגע, רק זה ממש מעניין הדבר הזה. מצד אחד, מיטוכונדריה שהייתה פעם, שני היצורים האלה היו פעם free living, כן, הם היו עצמאים, ואחד מהם לפני כמה ביליוני שנים נבלע על ידי תא יותר גדול, השני לא נבלע ונותר חופשי, וזה שנבלע באמצעות סימביוזה עם היצור שבלע אותו, אפשר בסופו של דבר את ההפקה של האנרגיה, שבין השאר הייתה אחד מהדברים החשובים שאפשרו את היצירה של חיים רב-תאיים על פני כדור הארץ. אז זה ישר גורם לי לחשוב, אוקיי, אז זה ממש סיפור על שני אחים. אחד מהם נבלע, השני נשאר לבד, וזה מאפשר לי לחשוב מחדש על, על, על המשמעות של, של חופש. כי זה שנותר חופשי הפך להיות הקילר הכי גדול של האנושות, וזה שאיבד את החופש שלו נתן לנו את החיים שלנו. אז עוד דוגמה אחת, אני אתן לכם עוד דוגמה. בתחילת החיים לא הייתה גניאולוגיה. היה משהו שמדענים קוראים לו promiscuous lateral gene transfer. כל דבר חי שפגש דבר חי אחר, נתקל בו, החדיר לו את ה-DNA שלו. עכשיו, אנחנו יודעים שבקטריות יש איזשהו כלי שנקרא פילוס. עכשיו, הפילוס הזה זה כמו איזה חווה, איך היית קוראת לזה? מזרק. מזרק זה מילה טובה. המזרק הזה, אתה בקטריה, אתה פוגש עוד דבר אחר, זה יכול להיות בקטריה, זה יכול להיות משהו אחר. אתה מוציא את המזרק שלך, מזריק לתוך השני, עכשיו ה-DNA שלך נמצא, הוא בעיגול, והוא פשוט נופל דרך המזרק אל תוך היצור השני. עכשיו, מה מדענים גילו? דבר די מדהים. שעל פני ה-DNA הזה שאתה מעביר במזרק ליצור אחר, נמצא הגן שמאפשר למי שאתה הזרקת אותו לבנות בעצמו פילוס. זאת אומרת שאתה, על ידי זה שיצור אחד נותן לשני, הוא מאפשר לשני גם כן לתת. עכשיו, זה ישר הצית אצלי במוח סיפור שקראתי לפני המון שנים של בוקאצ'ו, בספרון קטן שנקרא קסטיוני די אמורה, שבו הוא מספר על שני גברים בכפר שמאוהבים באותה בחורה. והם לא יודעים מי הבחורה הזאת אוהבת. אז הם הולכים לאמא של הבחורה, ואומרים לה, תעשי לנו טובה, אנחנו מתים כבר. תבקשי מהבת שלך לתת לנו איזשהו סימן. את מי היא אוהבת? מי בינינו אוהבת? יהיה זה, אני אתאבד, לא משנה, העיקר שנדע.
אז האמא מדברת עם הבת, והבת ניגשת לשני החבר'ה שנמצאים מתחת לעץ, והיא ניגשת לראשון, ושמה את הכובע שלה על הראש שלו. ואז היא לוקחת את הכובע של השני, שמה על הראש שלה, מסתובבת והולכת. עכשיו, בוקאצ'ו שואל, מה היא אמרה? מה המסר? את מי היא אוהבת? והשאלה כאילו מזדקקת לשאלה, האם האהבה זה נתינה, או יכולת לקבל מאחר. אז אני ישר שני הסיפורים האלה מתחברים לי, ואני משתמש בסיפור האבולוציוני כדי בעצם לקרוא תיגר על הפרשנות של בוקאצ'ו. אני אתן עוד אולי דוגמה אחת קטנה, ואם אפשר להראות את הסרט הזה. קודם אני אשאל, מי יודע, ומי שיודע, טוב, זה לא הוגן להגיד מי ש... אבל מי יודע מאיפה באו הלוויתנים? מי הם הלוויתנים? אני יודע שאת יודעת, חווה. כן, הם יונקים יבשתיים. הם היו דמויי כלב לפני בערך 65 מיליון שנה. ואם אפשר להראות רגע פשוט את הסרטון הזה, אתם יכולים לראות איך זה קרה. תסתכלו. זה מאוד קצר, פחות מדקה. פקסיטוס, כי זה נמצא בפקיסטן, בים טטיס. אמבולוציטוס, זה האמבולו הולך, לוויתן המהלך. פייפיה, בסילוס ארגוס. טרנספורמציה דרמטית ויפהפייה ומדהימה, ומי שיצא לו לראות לוויתנים או לשחות איתם במים, זה באמת חוויה מיסטית ופנטסטית. עכשיו, אני ראיתי שאין תשובה למדע לשאלה למה לוויתנים קופצים מעל המים. זה נקרא באנגלית breaching, אני לא יודע איך זה נקרא בעברית. breaching. יש לוויתנים right whale הוא מפורסם בהם, והמפבקס גם כן, שעושים breaching מעל המים. עכשיו, אין תשובה למדע. יש כל מיני השערות. יש השערה שאומרת שהם קופצים בגלל שהם עושים את זה בכל כך הרבה כוח, שזה מוריד מהם אור שיש עליו פרזיטים. אז הם בעצם מנקים את עצמם. יש תיאוריה אחרת שאומרים שהם עושים את זה בשביל סלקציה מינית. הם מנסים לעשות דאווינים על המין השני. אבל בעצם אנחנו לא יודעים. אז אני לוקח את החוסר ידיעה הזאת, ואני אומר, זה מעניין החוסר ידיעה הזאת, ואני כותב מיתוס על שהנושא שלו זה sacrifice, הקרבה. למה הקרבה? כי אנחנו נוטים לחשוב על הקרבה בדרך כלל כמין סוג של, נגיד זה באנגלית, a form of moral highness. כאילו מי שמקריב עושה משהו מוסרי גבוה, נעלה. ומה שהאבולוציה של הלוויתנים מלמד אותנו דווקא, זה שהקרבה זה פשוט סוג של בליינדנס, של כן. כי הכלב הראשון הזה, כשהוא נכנס למים, לא היה לו מושג שהוא הולך להפוך להיות מי שידור כל חייו בתוך המים, כן? הוא פשוט
היו לו אופציות יותר טובות של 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 אוכל בתוך המים, אז הוא הכניס את האף שלו, והאף שלו קצת גדל יותר, זה אפשר לו, ואז הוא קצת נכנס יותר, ואז הידיים קצת נתנו, הידיים הפכו להיות כאלה שנתנו לו קצת לשחות, ולאט לאט הוא מצא את עצמו נבלע בתוך המים, ובתוך המים הוא הפך להיות אחת החיות הכי מג'יסטריאליות שאנחנו מכירים בכל הטבע, אבל הוא לא הייתה לו כוונה כזאת כמובן. ולכן אני, אז הפרשנות שלי זה שהסיבה ש-they breach זה בגלל שהם מנסים לחוש עוד פעם אחת את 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 אפילו לשנייה אחת את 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 הגרביטי, את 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 הכבידה שכל כך חסרה להם. אין להם את זה יותר. הם צפים, הם גדלו, הפכו להיות שמנוניים נורא, האף שלהם עבר לפה, האוזניים שלהם צפות עכשיו, והם קצת מסכנים בגלל שהם לא יכולים לישון מתחת למים. הם תמיד, חצי מהמוח שלהם הוא ער. למה? בגלל שהם חייבים תמיד לעלות למעלה כדי לנשום. אז זה סוג כזה של... של נוסטלגיה, של הרצון לחזור הביתה. כן, לוויתנים אבל... מתים על, על החוף. כן, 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 כן. טוב, כן. יופי. אז אורן, ברשותך, כן. נאפשר גם לקהל להשתתף. כן. אני מוכרח להגיד, אני מצטער, שלא ירדתי לסוף הטיעון שלך. אם ניקח את הדוגמה הזאת של, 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 של הלוויתנים. אז המדע עשה מחקר. וגילה שמשמי הכלב זה הגיע עד הלוויתן, ונשארה שלחת פתוחה שאין עליה מענה, למה הוא קופץ? בסדר? אז זה עדיין פתוח, כי לא לכל הדברים יש לנו תשובה. אבל למה אתה מרגיש הכרח להדביק לזה תמה, כמו שאתה אומר? למה? אני לא מבין. מה התרומה של הדבר הזה? סליחה, אני לא... זה בסדר, התשובה הפשוטה היא שלא הייתי חייב להדביק לזה תמה אם לא הייתי רוצה. דיברת, אני חושב, היה עיקר הטיעון שלך. לא הייתי חייב, יכלתי פשוט לכתוב סיפורים שבתקווה אנשים יקראו אותם והם יעשו להם, אתה יודע, הם יעניינו אותם, יצחיקו אותם, אתה יודע, יפתחו להם איזה חדר במוח או משהו כזה. אבל חשבתי על זה גם במובנים קצת יותר עמוקים פילוסופיים, כחלק מפרויקט שעליו אני חושב הרבה מאוד שנים, שקשור ביכולת שלנו להסתכל על המדע כאיזשהו תוצר תרבותי ולנסות להבין את המשמעות שלנו, את המשמעות של המדע עבורנו, ולנסות בעיקר להבין איזה סוג של שאלות הם שאלות שהמדע יכול לענות עליהן, ואיזה סוג נמצאות מחוץ למתחם שבתוכו השימוש בכלים מדעיים יכול לעשות עבודה פנטסטית. ואני חושב שזאת שאלה בזמננו אנו שהיא שאלה מאוד מאוד חשובה. מפני שמצד אחד באמת המדע נמצא תחת מתקפה. ואנשים כופרים בחשיבות של עובדות וחושבים שעובדות הן אולי פרי של אליטות. שאנחנו יכולים ושאנחנו לא צריכים להאמין להם מהסיבה הזאת ושיש צורות מחשבה לא פחות לגיטימיות מהמחשבה הרציונלית וכן הלאה וכן הלאה. מצד שני יש גם היבריס מאוד מאוד גדול למדע שחושב בקרב חלק זאת אומרת לא כולם בכלל אבל יש טיעונים שצומחים מתוך המדע ומתוך מדענים שרק שאלות שהמדע יכול לענות עליהם הם שאלות מעניינות ואני רוצה לכפור באמת הזאת וגם אני חושב לא חייבים לקבל את הסיפור הספציפי. יכול עוד הערה. רגע, שנייה, אני רוצה... השנייה. לא חייבים לקבל את הסיפור הספציפי, אבל אני חושב שמה שאתה אומר זה שהמיתולוגיה כבר נמצאת שם. זה לא שאתה ממציא אותה. המיתולוגיה... כשהמדע שואל, ומה היה בהתחלה? מי צריך בכלל מדע של הביג בנג? מאיפה הסקרנות הזאת בכלל נולדת? לשאול, ומה היה בהתחלה?
כן, והמקום שבו השאלה הזאת, עזוב את התשובה, אבל עצם השאלה הזאת מתכתבת עם היסטוריה שלמה של האנושות, שהייתה תרודה בדיוק באותה שאלה הרבה לפני שהמדע מגיע המדע המודרני מגיע לזירה. אז אי אפשר להתעלם מהאופן שבו המיתולוגיה היא כבר, היא כבר שם, ומה שאורן עושה, אני חושב, ובצורה בעיניי משכנעת, אבל זה פחות חשוב, זה לנסות להציף את המימד המיתולוגי שכבר קיים בתוך הסיפורים של המדע. הרי זה לא שאורן המציא את הרעיון שבעלי חיים משמרים בכל מיני צורות את הגלגולים הקודמים שלהם, ושהם ממשיכים להיות חיים ואפקטיביים בתוך המצב הנוכחי שלהם, כן? עצם הזנב. אני באמת חושב שהפרויקט מרתק, אבל הייתי רוצה אולי לשמוע דין וחשבון יותר שיטתי על התפקיד של השפה בפרויקט. בגלל שפוסטיביסטים מסוימים וגישות מדעיות מסוימות אמרו הרבה מאוד זמן שהשפה של המדע הוא רפרנציאלי, לא מטאפורי. אבל אנחנו למדנו גם שיש מטאפורות בתוך המדע. ואי אפשר לעשות חלוקה כזאת נוחה בין כאילו הרפרנציאליות זה בתוך המדע, ואילו האבוקטיביות והמטאפורה זה הכל בתוך המיתוס. כי שניהם עובדים, המיתוס חשב שהוא מתאר את העולם ממש, אם כי הוא מלא מטאפורות, והמדע חשב שהוא מתאר את העולם ממש, וגם הוא מלא מטאפורות. אז כשמדביקים סיפור מהלב על געגועים ועל היבריס ועל כל הדברים האלו לתוך הסיפורים המדעיים כפי שהם כתבו את עצמם, איפה, האם יש בתוך הפרויקט הזה איזושהי תיאוריה של השפה שאומרת לנו מה אנחנו עושים מתי? כן. כן? התשובה הקצרה היא לא. אבל כן, יש סימת דגש בדיוק על מה שאתה אמרת, שעל אף שאנחנו חושבים שהשפה המדעית שלנו היא שפה שהיא נקי, או רוצים לחשוב שהשפה היא כמה שיותר נקייה ממטאפורות, אין לנו אלא להשתמש במטאפורות, ולמטאפורות האלה יש להם כוח עצום באופן שבו אנחנו חושבים על אותם דברים שאנחנו רוצים לתאר באופן מדעי. זה למשל משהו שחלק מאיתנו היו צריכים להתעסק בו מאז שנות ה-70, זה אחת המטאפורות הכי חזקות בביולוגיה, זה מטאפורה של הגן האנוכי. עכשיו, שדוקינס כתב את המטאפורה הזאת, הוא ידע שהוא משתמש במטאפורה, הוא אמר, אני משתמש במטאפורה, אבל האופן שבו המטאפורה הזה פשוט חדר אל תוך המחשבה הביולוגית פרופר והניע שאלות צורות מסוימות של חקירה היה מאוד משמעותי, והוא הצרין אותנו באופן שלא תמיד עשה צדק עם מה שאנחנו רצינו לחקור אותו, אפילו עשה הרבה מאוד נזק. אז אני עומד על זה שבאמת אין לנו אלא להשתמש במטאפורות כשאנחנו גם משתמשים בשפה מדעית, ואנחנו צריכים להיות יותר מודעים לכוח שלהם. ניקח עוד שאלה אחת שם מלמעלה, אני מזהה את פרופסור ירון אזרחי. קודם כל תודה אורן, זה היה, אני הותקתי על ידי החלק הלא מיתולוגי של ההרצאה שלך. אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה. מחקרים קומפרטיביים מראים שגם במדינות מערביות, כולל ישראל, ילדים יש להם נטייה להיות אנימיסטים. כל אחד שיש לו ילד או נכד בן 4-3 יודע שכשהוא רואה משהו זז, הוא מייחס לו כוחות נפש, רצון, כוונה. השאלה המעניינת היא, מדוע התרבות המערבית גרמה לכך שהאנימיזם של הילדים שמעודד על ידי ספרות ילדים נעלם ומתפוגג כשמגיעים לגיל 6-7-8, וכשנראה אדם מבוגר
שהוא נגוע באנימיזם, אנחנו קצת נחשוב, אולי הוא זקוק למנטל טריטמנט. עכשיו, יש לי תשובה לשאלה הזאת. תשובה, אולי אתה תרצה לבנות עליה מיתולוגיה, אבל אני אגיד מה התשובה שאני נותן. התשובה היא שהתרבות והחברה המודרנית רוצה לגדל בני אדם שיחיו בעולם משותף של common sense, ושהעולם הזה של common sense הוא כבר מושפע בצורה ממשית על ידי ההיסטוריה של המדע-מדע. למשל, התפיסות של סיבתיות של ניוטון, אגב, אנחנו לא הפנמנו עדיין בהתנהגות שלנו את התיאוריות של איינשטיין או של קוונטום מקניקס, אבל זה ברור לגמרי שהמדע תרם לתפיסה של common sense, של מציאות משותפת לציבור שאפשר לחיות איתה ביום יום. לכן אני סבור, מעניין אותי מה דעתך, שהתרבות וגם הפוליטיקה הדמוקרטית ייצרו נוגדנים חזקים לרעיון למיתולוגיזציה של המדע שתפריע לו לתרום לקומון סנס של התרבות של זמננו. לא, אני תוהה אם הקומון סנס הזה אנחנו לא עושים לו קצת אוברסלינג. זאת אומרת, אתה חושב שה דמיתולוגיזציה וההתעקשות על סילוק האנימיזם תורם בצורה פונקציונלית לאופן שבו חברה מודרנית מתפקדת. נכון. ומה שאתה מניח פה זה שאנחנו מתפקדים טוב יותר מחברות קודמות אנימיסטיות. לא, לא אמרתי את זה. זה טעון מחקר. אני, בדיוק. אז זאת שאלה אמפירית. כן. אני לא יודע שהתשובה עליה היא נכונה. שוב, הטענה היא שלגבי, לפחות לגבי השאלות הקיומיות העמוקות, כשאני קורא שירה אקדית או בבלית, יצא לי לקרוא בימים האחרונים, קשה לי לומר שאנחנו נמצאים באיזשהו מקום, בהרבה מאוד דברים אנחנו התקדמנו, אבל לא לגבי שאלות מהסוג הזה. זה ברור לי. זה ברור. עכשיו, לגבי למה זה קרה, אז קצת דיברנו על זה לפני שבועיים. נכון. אני חושב שהיה מדענים מהמאה ה-17, בעיקר בתחילת המאה ה-17, הרגישו דחוקים להבדיל את מה שהם עושים ואת השאלות, סוג השאלות שהם עונים עליהם, מצורות שונות של חקר ומחשבה על המציאות ועל הקיום. ובבסיס ההפרדה הזאת שהם ניסו לערוך בינם לבין האחרים, היה ההפרדה בין חומר לבין רוח. נכון. בין חומר לבין רוח. שוב, במסורת הנוצרית, כשאתה הולך לכנסייה ואתה לוקח את הטרנסובסטנציאשן, אתה מאמין הוק אס קורפוס מאום. וכמובן במסורות אנימיסטיות. אז מה שמדענים אמרו, לא, אין שום סוכנות בתוך החומר. אין סוכנות בחומר. ועל ידי זה שהם מרקו את הסוכנות מהחומר, הם בעצם הרחיקו אותו לאיזשהו אל. האל הוא המסובב, האולטימטיבי, והוא עובד, הוא פועל, הוא מפעיל את החוקים שלו על חומר אינרטי. עכשיו, מה שקרה, הקונסקוונס של הדבר הזה היה, שככל שהאל הלך והתרחק, אז ככה גם כן הוא הפך, הוא באמת הלך והתרחק. והעיסוק בשאלות המדעיות, האמפיריות עצמם, הם הפכו לדבר החשוב. והם גם כן התלבשו על איזושהי תפיסה, אידיאולוגיה, שראתה בשימוש בתבונה ובצורת המחשבה הרציונלית, בדיוק מה שאתה אומר, איזשהו הכרח עבור קיום של חברה שיש בה common sense ושהיא מסודרת והיא organized וכן הלאה וכן הלאה. אחד מהתוצרים לדאבוני הקשים של הדבר הזה, זה שאנחנו באמת כולנו encouraged אחרי גיל 4-5 להיות הרבה יותר ריאליסטים. דרך אגב, כמו איינשטיין. אבל יכול להיות שהמכוניות האוטונומיות יפסיקו את התהליך הזה. שאלה קצרה. אנחנו רוצים לסיים, אבל אנחנו נאפשר עוד שאלה קצרה ותשובה קצרה ואנחנו נסיים.
אוקיי, תודה רבה. עשית לי איזשהו סדר עם הדוגמה של השני האחים. אחד נחלה ואחד באוויר. וזה מה שאני טוען, שהחיים באמת נעשו קלים לפני הרבה שנים, שהתחילו לספר מה שנקרא סיפורי אלף לילה ולילה, ואנחנו עשינו את זה בתור ילדים, עד שהסבתי, ואני מספרים סיפורים, יותר להבין. והזכרת באמת את איינשטיין. איינשטיין, כשהייתה לו שאלה מדעית, הוא בעצם, הוא סיפר סיפור. כי אף אחד לא יכול להבין למה הוא בכלל מנסה לחקור דבר מסוים. וכל מדען, בידי להגיע לאיזושהי תוצאה, הוא חייב לבנות את התזה שלו, את השאלה. זה האנשים הכלואים. בזמן שבמיסטיקה זה מרחפים, ואני דווקא בקטע הזה, אני כבר, במיוחד בירושלים, אתה מלווה את כל הנושא של הדתות, וכל אחד מספר לך את הסיפורים ובונים לך תסריטים מפה דודה חדשה, כי הכי קל למכור את האוויר, וכבר מכרו אוויר בצנצנות. מה אתה אומר על זה מבחינתך, מבחינת הספר? יש ספר שנקרא Einstein's Dreams, שכתב אותו אלן לייטמן, שהוא פיזיקאי ב-MIT שהפך להיות סופר. זה ספר שמאוד השפיע עליי גם בפרויקט הזה. ספר יפהפה, אני ממש מציע אותו לכולכם. והספר הזה עוסק בשלושת החודשים באניס מירביליס של איינשטיין ב-1905. והוא ספר שהוא עוסק בחלומות של איינשטיין. וכל לילה הוא חולם יקום עם, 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 עם חוקים שונים. במיוחד הספר מתרכז באופן שבו זמן מתפקד. כי הוא חשב המון על זמן ועל סימולטניות וכן הלאה. אז בלילה אחד, נאמר ב-17 לאפריל 1905, הוא חולם עולם שבו העולם הוא מעגלי. וכל דבר חוזר על עצמו וכן הלאה. וב-13 במרץ הוא חולם עולם שבו הזמן הולך אחורה וקדימה באותו זמן. ומה יקרה, מה יקרה לתפיסת האני שלנו ולתפיסת העצמי שלנו ולהבנה שלנו את העולם בסוג כזה של יקום שבו הזמן מתפקד כך. אז אני חושב ש אחד מהרעיונות שעומדים מאחורי הפרויקט הזה זה גם כן להציע, אני קטן מאוד, אבל להציע שלמדענים לא לפחד גם כן לתת לחדרים אחרים בנשמה שלהם, ולא רק לאלה שעברו איזשהו טריינינג מאוד מאוד מדוקדק כדי ליצור תוצרים מדעיים, לשחק תפקיד במחשבה המדעית שלהם. אני חושב שזה יכול להיות לעשות רק טוב.